לכל השומעים, שלום וברכה. פרשת חוקת. פרשה שבה אנו קוראים על הגזרה שנגזרה על משה ואהרון לא להיכנס לארץ. מפני שלא פורש עוונו של משה, רבו הפירושים. ואנחנו נראה לפי פשוטו של מקרא. הקושי הוא עצום. נניח שמשה לא עשה בדיוק כמו שהקדוש ברוך הוא אמר, בעניין הקאה של הסלע, הדיבור, או שהוא דיבר בצורה מסוימת כלפי העם, שימונה המורים. איך זה עונה על הסטנדרטים של יען לא אמנתם בי להקדישני, על אשר מרלתם בי בתוך בני ישראל? לא קידשתם, מעלתם בי, ביטויים קשים מאוד. ואיך העונש הוא מידתי, מידה כנגד מידה, שלא ייכנסו לארץ? זה מסעת נפשו של משה כל חייו. והרי הוא נאמן בית, הוא כל הזמן עשה מה שהקדוש הוא ביקש ממנו. הקדוש הוא העיד עליו. לכל ביתי נאמן הוא. אז נניח שפעם אחת היה איזשהו עיוות, בגלל זה הוא מפסיד את כל חייו. אבל שאלת השאלות, אם משה חטא, מדוע אהרון נענש? או מדוע נאמר גם על אהרון? יען אשר לא קידשתם אותי בתוך בני ישראל, אתם שניכם. לכן אנחנו צריכים להיצמד לדבריו של משה רבנו, שהוא אמר בפרשת דברים, גם בי התענף השם בגללכם לאמור, גם אתה לא תבוא שם. והוא מדבר על חטא המרגלים. יוצא אפוא שמשה רבנו, הוא במו פיו הסביר מהי הסיבה שהוא לא נכנס לארץ, באותו הקשר של חטא המרגלים. אבל משה רבנו לא חטא בחטא המרגלים. זה נכון. אבל התגובה של משה ואהרון, שם, 38 שנה לפני כן, כלומר, שנה השנית נמצא בארץ יצרים, לא הייתה כמו תגובתם של יהושע וכלב. יהושע וכלב עמדו מול העם, קראו בגדיהם, ועמדו מול העם ואמרו, טובה הארץ מאוד מאוד. ואמרו, אל תיראום, כי לחמנו הם. וכל העם ביקש לרגום אותם באבנים. כלומר, בעצם הם עמדו מול העם בסכנת מוות. וקידשו את שם השם. ואז ירד הענן. ומה הייתה תגובתו של משה? מה הייתה תגובתו של אהרון? נפלו על פניהם. לא עמדו מול קהל ישראל. זה לא היה קידוש השם ליפול על אפיים. אז אם כך, מדוע משה לא נענש אז? התשובה היא מפני שהוא לא היה עם המרגלים בשום פנים ואופן. אבל לא היה קידוש השם במקום שהיה צריך לעשות את זה, מול מה שעשו יהושע, בהקבלה ליהושע וכלב, בהשוואה ליהושע וכלב. והתורה מדגישה, יהושע בן נון וכלב בן יפונה, חוץ מהם זולתי, יהושע בן נון וכלב בן יפונה. זאת אומרת, התורה מדגישה אותם. אבל משה לא נענש באותה תקופה. אפשר לומר שהקדוש ברוך הוא תלה לו, כן עונש על תנאי. אם יחזור עוד פעם מעשה שהיה יכול להיות קידוש השם עצום, ולא נעשה, הכל חוזר למפויה. ואז העונש הוא לא על הפעם השנייה, אלא על הפעם הראשונה. וזה מה שקרה כאן, כאשר העם בא והתלונן וטבע ממשה ואהרון את המים וחזר על התלונות שלו הקשות, וגם כאן משה ואהרון נפלו על פניהם. הם באו אל אוהל מועד ונפלו על פניהם ולא עמדו מול הקהל. אי העמידה הזאת מול הקהל הזכירה את אי העמידה ההיא מול הקהל. וכיוון שהעונש שם על המרגלים הייתה שהם לא ייכנסו לארץ, אותו העונש הופעל. אז יש פה הסתכלות חדשה שבעצם מסבירה מדוע משה ואהרון, מדוע אהרון נענש, ומדוע בעונש לא מידתי של אי כניסה לארץ, ומדוע הביטויים הקשים של מעלתם ולא קידשתם, כי כל זה מתקשר לחטא ההוא של עם ישראל. ולא שמשה רבנו חס ושלום
הסכים אפילו בצל צילו עם המגלים. הוא היה עשוי ללא חת, אבל בנקודה הזו של העמידה מול הקהל, גרשו הבינון וכלה ונפונה, כאן לא הייתה עמידה אלא נפילה על הפיים.